טוב, אז בוקר טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני עדי, אני מצוות מיטל, ואנחנו היום בעצם מתחילים במפגש השני, רגע, מפגש השני בסדרת המפגשים החדשה, Walk the iTalk Academy. הסדרה הזאת היא בעצם שיתוף פעולה בין מיטל, מרכז ידע טכנולוגיות למידה, לבין קהילת בינה מלאכותית בחינוך ואקדמיה של תומא גלעדי. תום גם נמצא איתנו היום, וגם חברי צוות מיטל. בעצם המטרה של המפגשים האלה זה לתת לכם, למרצים, הזדמנות לשתף התנסויות שהיו לכם עם בינה מלאכותית. בהרצאות שלכם, בהערכה, בהכנה, בפיתוח התכנים, כל התנסות שיש לכם עם בינה מלאכותית, מערכות, פדגוגיות, ובעצם לשתף וללמוד אחד מהשני. אנחנו חושבים שזה תחום שהוא מאוד מאוד משמעותי וקופץ עכשיו, והוא מאוד יכול ככה להועיל להוראה שלכם. אז זה בעצם המטרה של הסדרת מפגשים. זה המפגש השני בסדרה. המפגש הראשון, אתם תוכלו לראות אותו באתר מיטל, יש כבר הקלטה. היום אנחנו נארח את דוקטור דניאל פורטמן ודוקטור חנה לנדיס, כבר שאני אמרתי את השם נכון. והם ידברו, יציגו בעצם מקרה בוחן על איך הם שילבו בינה מלאכותית בקורסי אנגלית במכללת עזריאלי. אז תכף, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, ואנחנו תכף נגיע אליהם. עכשיו אלי, אתה רוצה להגיד כמה מילים? תודה עדי, בוקר טוב לכולם. אני רק רוצה לספר על כנס מיטל שמתקרב אלינו בצעדי ענק. אנחנו ממש שבוע לפני הכנס, ומי שרוצה להצטרף אלינו, אז כרטיסים אחרונים נשארו, אז אתם ממש מוזמנים ככה להיכנס לאתר ולראות את הכרטיסים. אנחנו נצרף את הקישור בצ'אט. הנושא של AI יעלה שם ממגוון רחב של כיוונים והתייחסויות, והמון נושאים אחרים שעוסקים בטכנולוגיות למידה, אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו. ושיהיה לנו בוקר מעניין היום, ואני מעביר את רשות הדיבור לתום, שגם יגיד איזה מילה או שתיים על הנושא הזה. תודה רבה אלי, אני אשתדל להיות קצר כדי שנעבור כבר לתוכן המרכזי שלנו. אז קודם כל מצטרף לתודה גם לדוקטור דניאל פורטמן ולדוקטור חנה לנדיס, ולהגיד שאנחנו, אני ומעיין סייג, שמובילים את קהילת בינה מלאכותית בחינוך ובאקדמיה, מאוד ססים לשיתופי הפעולה האלו, כמו זה שיש לנו כאן עם מיטל, עם אלי ועם הצוות הנפלא שלו. אנחנו בכלל בעידן כזה של שיתופי פעולה, של קוד פתוח, של קהילות, ואני רק רוצה להזכיר לכם שאם יש לכם צורך או רצון או בקשה, אז תעלו אותה אלינו. זאת אומרת, אנחנו עושים את המפגש הזה למען הקהילה. ואם עולה מצב שאתם אומרים, רגע, חסר לי ידע, אני הייתי רוצה לשמוע על, אז אפשר לפנות או למיטל או אלינו דרך מגוון ערוצי תקשורת, ואנחנו נשמח לתת את המענה הזה. זהו, תודה רבה, שיהיה מפגש מוצלח. תודה רבה לתום, תודה רבה לאלי. עכשיו אנחנו נעבור לדניאל ולחנה, הבמה שלכם. תודה רבה, תודה רבה לכולם, בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם. אני עכשיו משתף את המסך. אוקיי, רואים בסדר? אוקיי, יופי. אז שמי דניאל ופורטמן, ואני ביחד עם חנה לנדיס, אנחנו נציג לכם את היבטים של השילוב של AI בתוך קורס האנגלית שלנו ב... מכללת עזריאלי להנדסה. קודם כל, מה שאני רוצה לעשות זה לתת קצת רקע על הגישה הפדגוגית שלנו, כי זה מאוד יעזור לכם להבין למה הרגשנו שטוב לשלב AI. אז עכשיו, יש פה כמה קולגות גם מהברנצ'ה של האנגלית, אבל האנגלית עברה רפורמה לאחרונה, כמה שנים האחרונות, ואנחנו עברנו למה שנקרא Scenario-Based Teaching and Learning. אצלנו זו האינטרפרטציה שלנו, לפחות בעזריאלי, וגם בכמה מוסדות אחרים, כאשר כבר אין אנסינים עם סתם שאלות, אלא שמים את הסטודנט באיזשהו מצב מסוים, בו יש
כמה מטרות, צריכים לעבוד לקראת המטרות עם המשאבים, שזה יכול להיות קריאה, זה יכול להיות קטעי וידאו וכו', ואז יש כמה תוצאות או תוצרים שהם צריכים להפיק בסוף הסנריו הזה. אז כדי להמחיש את זה קצת, אני אראה לכם את החומר, באחד איזשהו סמפל של החומר. עכשיו אני אעשה את זה קצת יותר גדול, כן? זה חומר מקורס מתקדמים ב', שזה הקורס הכי גבוה. בו אנחנו מלמדים את הז'אנר של Project Proposals. כל מהנדס צריך לדעת איך להציע את הרעיונות שלו, גם בכתב וגם בדיבור. אנחנו מלמדים את פחות או יותר את ה-outline של proposal, שמתחילים עם בעיה, מה הפתרון הנוכחי לפני שאנחנו מציעים משהו, מה הבעיות עם הפתרון הנוכחי, מה אנחנו רוצים להציע, מה ה-benefits שמה שאנחנו מציעים, ולאן אנחנו הולכים. שזה פחות או יותר השטנץ, אני חושב שמהנדס צריך לדעת שהוא, סליחה שאני משתמש רק בזכר, אבל שהוא חושב על... על פתרון שרוצה להציע. אז זה פחות או יותר מה שנקרא problem proposal, project proposal, סליחה. ואני אראה לכם אחד בלייב. Increasing road safety in China with solar-powered automated transit networks. ופה אנחנו יודעים מה זה solar, increasing safety in China, solar-powered, okay, automatic transit networks, אין לנו מושג מה זה. הסטודנט מקבל את התרחיש. RobSense, a Chinese transportation company, is developing a solar-powered automated transit network. They need your help to promote their development with an investor by writing a project proposal and then meeting with the investor. To do this, you will learn about the RobSense idea in an article called Design of a Solar-Powered Automated Transit Network. אז פה יש לנו בתוך איזשהו תרחיש, א', הם צריכים להבין מה זה הדבר הזה, ATN, אחרי זה הם צריכים להיות מסוגלים גם לכתוב עליו איזשהו פרופוזל, וגם להיפגש עם אינבסטור. ואחרי זה יש את המשאבים, יש את מה שהם קוראים וכו'. אני אעבור על זה אחר כך, אבל רציתי רק to set the stage שתבינו מה אנחנו עושים בקורס שלנו. עכשיו, כמו מה נשתנה, why is this year different from all other years? מנסים לעשות איזה משהו אקטיבי, PBL, תרחישים וכו', ואצלנו לפחות לא היה דרישה, לא הייתה דרישה של נוכחות. ביקשו מאיתנו פחות הערכות, וגם הדלת המסתובבת של חיילים ואנשים אחרים שיוצאים מהכיתה, נכנסים, יוצאים עוד פעם, ואנחנו מנסים איכשהו לפתור את זה או להתמודד בכל זאת עם תרחישים ועם PBL. אז הפתרון, או שני, קודם כל סליחה, שני האתגרים האמצעיים או המרכזיים, זה ה-reading activities. כי כמו שאמרתי, הסטודנטים לא סתם קוראים בשביל לענות על שאלות, הם צריכים לקרוא עם איזשהו אג'נדה מסוים. בתוך כיתה רגילה, היינו אולי קוראים ביחד, שואלים שאלות, בודקים שהם על המסלול הנכון, אבל עם האתגרים האלה זה לא אפשרי. אותו דבר עם interaction, בסופו של דבר הם צריכים להיפגש עם משקיע, אבל שוב, איך מתרגלים דבר כזה, נמצאים בכיתה, לא נמצאים בכיתה וכו'. אז כמו שאתם בטח חושבים, אנחנו התחלנו להשתמש בבוטים, בעיקר בפו, ואני אראה לכם גם את מה אנחנו עשינו וגם את הפרומפט ומה שאתם רוצים אפשר גם לשאול. יש לנו שני בוטים שבנינו בדבר הזה. קודם כל אחד שנקרא יומי, יומי בא מהמילה ביפנית של לקרוא, שעוזר, עושה גיידנס, מנחה את הקריאה עם המחשבה של הסנריו של התרחיש בתוכו. ועוד אחד שמתרגל את האינטראקציה שדיברתי עליה, שזה בסופו של דבר מקבלים על זה ציון. לא עם הבוט, מקבלים על זה ציון עם בן אדם, אבל אם לא נמצאים בכיתה, איך מתרגלים? אז זה מה שניסינו קצת לפתור עם ה-AI. אני אראה לכם. אז אני חוזר פשוט לחומרים, אולי יש את זה, הנה יותר גדול. אז לחזור.
הם יודעים מה שהם צריכים לעשות, הם יודעים שיש להם איזשהו משאב שהם צריכים לקרוא. קודם כל מקבלים קוויזלט, הם יכולים לתרגל את כל הווקבולרי שהם יצטרכו כדי להתמודד עם הדבר הזה, עם הטקסט, ואז יש להם את יומי. אני אלחץ על יומי. ורואים, נכון? הכל, אני רואה את זה שאז רואים, כן? אני רק רוצה לבדל, לפעמים אני אוקיי, מציג את זה, איפה זה? אוקיי, אז יומי מתחילה, what's your name? Always a good first question. Okay, my name is Yomi. I'm here to help scaffold you in reading text for your scenarios. Please paste your scenario. זה מה שנורא חשוב, זה שלא סתם I'm here to help you read, אלא דרך הזווית של הסנריו. זאת אומרת, יש לנו סיבה למה אנחנו קוראים. אז אני עושה pasting in. Thank you for sharing your scenario, Daniel. It's helpful for me to understand the context. Now please paste the text you need to review, then we can work through it step by step. As that text. Okay, thank you for sharing the text, Daniel. Based on what you've read so far, what have you learned that could be relevant for your scenario of promoting Rob Sense's solar-powered ATN? זאת אומרת, זה ממש מנחה את הסטודנט עם ההבנה שצריכים להשלים איזושהי משימה בסוף הפרויקט, להפיק את המידע שהוא צריך כדי לעשות את זה בהצלחה. אז רוב הסטודנטים, אז אני אגיד לכם כאילו מה יש בפרגרף הראשון שלא צריכו לקרוא, באופן כללי, אנחנו מלמדים אותם שהם צריכים להראות שיש בעיה, נכון? מציעים משהו, צריכים להראות שיש בעיה שמציעים. לכן יש הרבה דאטה פה לגבי תאונות דרכים בסין, זיהום אוויר וכולי. אז יש להם את כל זה. עכשיו אני אתן לכם את מה שהסטודנט בדרך כלל כותב. There are many accidents in China. תשובה הכי קצרה, הכי סטודנטיאלית שיש. Okay, you're right that the text discusses road accidents in China. Can you tell me more specifically what is said about the number and types of accidents in Beijing last year, according to the sources? Taking time to understand details will help in your scenario. זאת אומרת, הוא מנדנד, הוא לא נותן לך לצאת מהקריאה, אלא משאיר אותך בתוך הקריאה עם המטרה של הסנריו כל הזמן. אז אני אנסה עוד פעם. There were over 5,000 accidents. עכשיו זה אחד הנתונים. Okay. Yes, that's correct. The passage mentioned there were 5,891 resulting in this, blah, blah, blah. Taking time to understand the specific numbers and types of accidents could be helpful. Okay, what else have you learned so far? עכשיו יש את הקטע של זום אוויר. אני לא אמשיך את כל הדיאלוג הזה, ואתם מבינים שיש באופן כללי, יש את הסקאפולדינג הזה, שאומר, בוא תנסה לעזור לסטודנט, בעיקר סטודנט שלא נמצא בכיתה, וצריך איכשהו לעבוד עם התרחישים האלה, להצליח לקרוא את מה שהוא צריך לקרוא, ולהפיק את מה שהוא צריך כדי להצליח. ואני גם אספר לכם שבאמת זה עבד, בסמסטר שעבר הדברים האלה עבדו, אנחנו נפגשנו עם סטודנטים גם מהשטח לפעמים, גם מהבית, בחופשה וכולי, ובאמת בגלל שהשתמשו בכלים האלה, עשו איתנו מה שנקרא progress check, שזה איזושהי בדיקה, כל איקס זמן, חצי שעה רק לוודא איפה נמצאים ומה עושים, אפילו רבע שעה לפעמים. ויש לנו סטודנטים שהצליחו באמת לעבור את הקורס כמעט בלי לבוא לכיתה. אז זה לגבי היומי והמטרה. כמה דברים. אחד, כי אני בטוח שזה גם חשוב לכם לחשוב, אנחנו כן ביקשנו מהם לכתוב כאילו להדביק את התמליל של היומי, כי אנחנו רוצים לראות באמת מה הם עושים עם זה, כמה עושים עם זה, לאיזה עומק, מה קורה בדיוק. אז זה איזשהו מחקר שאנחנו כבר התחלנו לעשות, לראות מה engagement עם הדבר הזה, ואם זה באמת עוזר, האם באמת כאלה שהיה להם
שיחה, הייתה להם שיחה ארוכה עם יומי, זה הוביל באמת לתוצאות יותר טובות. לא יודעים, אבל מניחים שכן, לפי ההצלחה של בעיקר של המילואימניקים שראינו. אז זה הדבר הראשון, היומי. מה שקורה אחרי זה, הם מארגנים את כל האינפורמציה, אחרי השיחה הארוכה הזאת עם יום, מארגנים את האינפורמציה כדי שיוכלו אחרי זה להפיק את הפרופוזל. ואחד המשימה השנייה שאמרנו זה השיחה. אז מה זה השיחה הזאת? זה שיחת לייב. אני האינבסטור, המורה תמיד האינבסטור, יש שלושה חבר'ה שהם למדו את הנושא הזה, והם צריכים לשכנע אותי להשקיע. הם צריכים לשכנע אותי, קודם כל יש להם את הפרייזס שהם מאוד מאוד חשובים בדברים האלה, שאנחנו נותנים להם פה איזושהי רשימה, אבל מה שכן, נותנים להם frequently asked questions של הצעה. כשאתה הולך להציע למישהו משהו, איזה נושאים עלולים לעלות, ואנחנו אומרים להם, הנה השאלות, אבל the other person will not necessarily ask you these questions, these specific questions for the way that they're written. So, אבל אנחנו אומרים להם, אם אתה תכין את השאלות האלה, יהיה להם את הדאטאבייס של הידע הזה. אז אומרים להם, אז מה עושים? מה עושים? איך מתכוננים? אז יש להם כבר כמובן את כל המידע, הם יכולים להכין את כל השאלות לפי ההבנה שלהם, ואז אנחנו אומרים להם, תעשו קצת mixing up, תכניסו אותם לצ'אט, תבקש מצ'אט לבקש בגרסה אחרת כל פעם את השאלות האלה, ככה שאתה תתרגל לשמוע על הנושא הזה מזוויות אחרות. אז פה אני לא צריך לתת עוד דאטאבייס ועוד דאטאבייס, עוד משהו שאנחנו אומרים להם, זה לבקש מצ'אט לצמצם את המספר השאלות, זאת אומרת, לעשות שאלות יותר מתוחכמות, שאולי כוללות שני הנושאים של השאלות האלה, ואז לתרגל עם צ'אט, לדוגמה. לצורך זה גם בנינו עוד בוט, כדי לסמלט את מה שאנחנו יכולים לעשות עם המורה. עכשיו זה שונה, כי זה בא מהזווית של המשקיע, לא של מורה שמנחה את הקריאה. אז יש פה כמובן, hello and thank you for meeting me, and I'm interested in hearing about solar-powered ATNs. ואנחנו מלמדים אותם, צריכים להגיד, thank you very much for joining me today. לכן יש את הפרומט הזה. No problem. Thank you for presenting this proposal. So could you start by explaining the problem your proposal is trying to solve? What evidence shows this is a real issue that needs to be addressing? So you can say there are many accidents in Beijing. Shuv, Shela, Tshuva Studentalia. I see. So traffic safety is a major concern. What evidence or statistics can you provide about the number and severity of accidents? אז שוב, מהזווית של משקיע, רוצים לדעת כאילו מה, אוקיי, אז מה, למה זה כל כך חשוב? למה הסטטיסטיקות האלה כל כך חשובות? אייל, אתה רצית לשאול משהו? כן, תודה. כן, בבקשה. אני מבין שמה שאתה מציג לנו זה במסגרת לימודי אנגלית. אני לא מצליח להבין את העקרונות הפדגוגיים שעליהם מתבססת המערכת הזאת. זאת נראית לי יותר מערכת לעזרה למהנדסים להגדיר פרויקטים מאשר ללמוד אנגלית. איפה פה ללמוד אנגלית? הייתי אפילו חושב שזה הפוך. נותנים כל כך הרבה טקסטים מוכנים למתכנן שהוא לא צריך להתנסות בכתיבה באנגלית. הוא פשוט צריך לבקש טקסטים והמערכת נותנת. זה יופי של מערכת לתכנון. פחות אני מבין את העקרונות הפדגוגיים של לימוד השפה. העקרונות הפדגוגיים זה מבוסס על ה-CFR, a Common European Framework of Reference for Languages, זה נקרא Action-Oriented Approach to Languages, to Teaching and Learning Languages, כאשר כבר לא מדובר על grammar, vocabulary וכו', אנחנו רואים כבר שזה לא עובד, זה לא מה שמאפשר באמת למידה של תקשורת אמיתית. הזכרתי את הרפורמה של המל"ג, שההוראות של הרפורמה זה שאנחנו מכינים סטודנטים לעולם האמיתי. אז עצם זה שהם כל הזמן מתנסים באנגלית, קוראים באנגלית, צריכים לדבר באנגלית, צריכים לעשות צ'אט באנגלית, ועושים את הרעיונות האלה באנגלית, התרגיל הזה,
עצם זה, ה, זה, זה, זה הלימוד האנגלית. תודה. בבקשה. אז זה ה, אז עכשיו מהזווית, אז האינטראקציה הזאת עוזרת לסטודנט להתכונן לרעיון. אם אתם בטח מכירים קצת את פור, אז מי שרוצה אחר כך, אני אשמח לשתף אתכם בפרומט. אתם יכולים להסתכל, אנחנו משחקים עם הפרומט כל הזמן. זה גם, אנחנו משתמשים באיזה קלוד מאוד מאוד ישן בינתיים. כי זה עובד, לא, סיבה היחידה, כי לא היה לנו זמן בינתיים לנסות בוטים אחרים. וזהו, עכשיו אנחנו נעבור עכשיו לחלק של הכתיבה, ואני חושב גם שזה יעזור לאייל גם להבין גם את הגישה הפדגוגית. כתיבה אנחנו גם עושים עם AI, אנחנו מאמינים שאנחנו מכינים מהנדסים לעתיד, להתמודד עם מקום העבודה, במקום העבודה משתמשים, אני גם מלמד אגב גם מהנדסים אמיתיים, משתמשים ב-AI כל הזמן, ואנחנו רוצים להכין את הסטודנטים שלנו להשתמש בזה בצורה מיטבית. אז חנה, בבקשה. תודה רבה. דניאל, אני חושבת שאני אשתף בעצמי, זה בסדר? אוקיי, אין בעיה. אוקיי. שלום לכולם, אז אני אדבר על החלק של הכתיבה, אבל אני רוצה קודם כל לתאר טיפה את הסטודנט הטיפוסי שיש לנו בכיתה. אז הסטודנטים שלנו, אנחנו מלמדים במכללה להנדסה, הסטודנטים שלנו מאוד אוהבים להתעסק עם מספרים, פחות אוהבים להתעסק במילים, זה סטודנטים, הקורסים שלנו הם בשנה א' ושנה ב', אז זה לא, הסטודנטים כאילו מתחילים את החיים האקדמיים שלהם, הם בהתחלה לא כל כך מבינים מה זה קורס, מה זה, איזה שיעורים הם צריכים לעשות לבד, איזה משימות הם צריכים לעשות בכיתה, ובעיקר הסטודנטים שנמצאים בקורסים שלנו זה סטודנטים שמגיעים אלינו בגלל הציון שהם קיבלו בפסיכומטרי. אז אנחנו מלמדים ארבע רמות באנגלית, יש סטודנטים שעוברים את כל ארבע הרמות, מתחילים מהרמה הכי בסיסית, זה אפילו נקרא טרום בסיסי באנגלית, מגיעים עד למתקדמים ב', שזה חלק שדניאל הראה לנו, והסטודנטים, כאילו פעם אחרונה שהם התעסקו באנגלית, זה היה הכנה לבגרות. ומה עשו בהכנה לבגרות? הם קראו טקסט, ענו על שאלות, וממש ממש פחדו שהם יעשו איזושהי טעות בין ה-past perfect ל-present progressive, כאילו יש להם באמת סיוטים מעולם הטנסס. ומה שאנחנו עושים באנגלית במכללה, וזה חלק מהרפורמה שהזכרנו, זה להתקדם מהמשבצות של הטנסס. אנחנו אומרים לסטודנטים, וזה מאוד מאוד מפתיע אותם, אתם יכולים לדבר אנגלית ולעשות טעויות ואני עדיין אבין אתכם. כאילו אם תגידו משהו בהווה וזה אמור להיות בעבר, אנחנו מבינים אתכם, זה בסדר. אז מה אנחנו עושים באנגלית? ומה חשוב לנו בשיעורי אנגלית? מה שחשוב לנו זה להתמקד יותר על תהליכי חשיבה ביקורתיים. אני אומרת לסטודנטים שלנו, אנחנו מתאמנים על דיבור, אנחנו מתאמנים על איך לאסוף חומר, אנחנו מתאמנים על סוג של כתיבה שאני אראה לכם. יוצא שאנחנו עושים את זה באנגלית, אבל מה שאנחנו עושים, כל התרגול הזה, גם איך לדבר מול קהל, איך להשתמש בכל מיני ביטויים שצריכים להגיד, כמו נעים להיות פה היום, תודה רבה שבאתם לפגישה שלנו, כל הדברים האלו, השאיפה שלי זה שהם ייקחו את זה לשיעורים האחרים שלהם. ומה שאני הכי אוהבת בשיעורים זה פתאום כשסטודנט אומר, וואו, זה ממש קשור למשהו שאני עושה בקורס אחר. האם אני יכול להביא דוגמה מקורס אחר שאני לומד? ואני אומרת לו, כן, כאילו, זה קשור. אנחנו רוצים שאתם תהיו מהנדסים מוצלחים, ואנגלית באה לשמש את המטרה הזאת. אז איך כתיבה נכנסת לכל העניין הזה, לחשיבה ביקורתית? בדרך כלל, אני אגיד מה עשינו לפני AI, ואז אתם תבינו מה, את השינוי שעבר לנו עם AI. לפני AI, אם הסטודנטים כתבו, הם כתבו משהו מאוד מאוד קצר,
פסקה, אולי שתי פסקאות. התמקדנו, ויצא שכשאנחנו עברנו על מה שהם כתבו, התמקדנו בדברים הטכניים שאני פחות אוהבת להתעסק בהם. האם כתבתם בלי שגיאות כתיב? האם הפיסוק היה נכון? האם כתבתם capital letter במקום שצריך capital letter? אפילו שלא רציתי, הרגשתי גם בתור מרצה שאני כאילו נגררת למקום הזה, כי הסטודנטים ביקשו, וכי זה מה שהם רגילים, כאילו הם רגילים לקבל שזה הדברים שהמורים שלהם בתיכון כנראה העירו להם. ותמיד היה לי תחושה כזאת של פספוס, של כאילו, כן, כל הדברים הטכניים האלו הם מאוד חשובים, אבל מה לגבי התוכן? אם הכל יכול להיות נכון מבחינה טכנית, אבל מבולגן בצורה אחרת. אז זה הביא אותנו לחשוב מה אנחנו באמת רוצים לעשות עם הכתיבה, מה אנחנו רוצים, איזה תהליך אנחנו רוצים שהסטודנטים יעברו כשהם כותבים טקסט. ויש לי ציטוט, עכשיו אני אעשה שיתוף מסך, יש ציטוט ממש מעולה ממרצה בטקסס A&M University. הוא אמר, I think the most generative question I asked my students was, why am I asking you to write? Okay? למה אני בכלל מבקש מכם לכתוב? מה המטרה של הכתיבה? This opens up the discussion into one about writing as an ongoing cognitive process. I made it clear to them that I have already read plenty of perfect essays in terms of grading. In other words, I am not grading a final product. I am grading your ability to think critically and rhetorically with and about language. ושמה זה אומר, הכתיבה, ואני חושבת שאנשים שמתעסקים בכתיבה מבינים את זה, הסטודנטים שהם שנה א', שנה ב', ושוב, הולכים להנדסה, פחות מבינים את זה, שכתיבה זה לא סוף תהליך החשיבה. כתיבה היא חלק מתהליך החשיבה. וברגע שאתה אומר כתיבה זה חלק מתהליך החשיבה, וזה לא הסוף, פתאום אתה מבין, וואו, אוקיי, אני יכול לשנות את מה שאני כותב, ואפילו רצוי שאני אשנה את מה שאני כותב. אני יכול לחזור ולבדוק את הדברים שכתבתי ולראות אם חסר משהו. זה משנה את כל המבט על הכתיבה. אופס, שנייה. סליחה, אני מנסה כאילו להתקדם וזה לא נותן לי. אוקיי. טוב, סליחה, אני אשתף שוב. אז בשבילנו ובשביל הסטודנטים, זה אומר שאנחנו מתרכזים טיפה פחות בפרודקט, כאילו בתוצר, ואנחנו מתרכזים יותר בתהליך. כאילו, וזה מתבטא באופן ממש פרקטי. אנחנו נותנים ניקוד לסטודנטים, לא רק על מה שהם יוצרים בסוף, אבל כל התהליך עד שמגיעים לטקסט הסופי. פחות על ה-lower order thinking, שזה כל הדברים שאני שונאת לבדוק, capitalization וה-punctuation וה-tenses והשגיאות כתיב, ביותר על התוכן שהם יוצרים. אז הנה אני, אז איך הסטודנטים שלנו, עם ההקדמה הזאת, איך הסטודנטים שלנו מתרגלים כתיבה? אז אנחנו נותנים תרחיש לסטודנטים, הנה תרחיש לדוגמה. Your environmental activist group wants to propose to the Tel Aviv municipality to limit the number of cars into the city. אנחנו מנסים שהתרחיש יהיה משהו שקשור לעולם שלהם ומשהו שהם יכולים להבין, אולי אפילו משהו שהם יתעסקו בו בעתיד. אז אתם חברים בקבוצה לאיכות הסביבה ואתם רוצים לכתוב לעיריית תל אביב להגביל את מספר הרכבים בעיר. אוקיי, מה צריך להיות בהצעה כזאת? אנחנו צריכים כותרת שהיא תהיה, אנחנו מספקים את זה כמו שאתם רואים את זה עכשיו, ככה זה הולך לסטודנטים. צריך כותרת קצרה, מעניינת, צריכים לכתוב מה הבעיה, לספק עובדות שמראות שיש בעיה, לא שהמצאתי את הבעיה, באמת יש בעיה כזאת, לתאר את הפתרונות שקיימים עכשיו ומה החסרונות שלהם.
וזה חלק מאוד חשוב, כאילו אם אנחנו מציעים משהו חדש, צריך להגיד מה לא טוב במה שקיים. ואז אנחנו עוברים לחלק של הפתרון, מתארים את הפתרון החדש, מה הוא עושה, איזה יתרונות יש לו, ומסיימים עם איזושהי צפייה לעתיד, מה אנחנו חושבים יקרה אם יאמצו את הפתרון הזה, איך נוכל בעתיד לשכלל את הפתרון הזה יותר. ואז אנחנו שולחים את הסטודנטים שלנו לעבוד. איך הם עובדים? זה מתקדם עם הקורס. בהתחלה אנחנו מספקים להם חלק מהמאמרים. ואז אנחנו מספקים להם מאמר ואומרים להם, טוב, חפשו לפחות מאמר אחד בעצמכם. ואז כשאנחנו מגיעים בסוף, הם באמת צריכים לעשות את המחקר בעצמם. אנחנו מבקשים מהם ללכת לאתר שנקרא קונסנסוס. קונסנסוס נראה כך. וזה אתר חיפוש AI, ומה שמעניין מאוד בקונסנסוס, ולמה אנחנו נותנים את זה לסטודנטים, כל התשובות שמקבלים פה הן מתוך מאמרים אקדמיים. אז אני לא צריכה לחשוש שהסטודנט לקח משהו מלפני, בלוג מלפני 10 שנים, שלא קשור בכלל וכבר ישן ו... כאילו כל מה שהם מוצאים פה זה עבר איזשהו, you know, peer review, כי זה פורסם בכתב עת אקדמי. אנחנו מבקשים מהסטודנטים לשאול שאלה, מה השאלה המתאימה פה? What are the environmental impact of cars in large urban areas? עכשיו, פה הסטודנטים שלנו נתקעים קצת. הם נתקעים כי או שהם לא שואלים שאלה, או שהם כותבים משהו מאוד כללי, או שהם כותבים משהו כל כך ספציפי, כאילו, how do cars affect Tel Aviv? אוקיי, כמות המאמרים שתמצאו על מכוניות דווקא בתל אביב, היא יחסית מוגבלת. אז פה אנחנו עוזרים לסטודנטים גם לנסח את השאלה שהם רוצים, שיביא להם לתוצאות. גם מבקשים מהם להגביל את זה ל-2019 כדי שזה יהיה חומר עדכני. וזהו, מעבר לזה, הם צריכים לעבור על התקצירים פה, הם צריכים לבחור מה הם חושבים שהכי מדויק והכי עונה לשאלה. הם צריכים באמת גם להבדיל איפה, איזה מאמר פה מתאר את הבעיה ואיזה מאמר פה מתאר את הפתרון. את כל זה הם מכניסים לתוך הטבלה, פה אנחנו שואלים אותם לגבי הבעיה, אז אנחנו מבקשים מהם את הפתרון, בואו תמצאו שני דרכים להגביל מכוניות בתל אביב או במקומות דומים, גם את זה הם צריכים למצוא. אני בעצמי עשיתי את זה, ויצא לי, הנה אני אראה את זה למעלה, יצא לי בערך משהו כזה, שפה יש לי את הקישור כדי שאני אוכל לחזור ולבדוק, פה הממצאים, הציטוטים, פה אני כאילו מסכמת לעצמי מה אני מצאתי, פה יש לי את הציטוט הכי טוב וכולי. ואז כמו שדניאל הראה לנו, אנחנו מכניסים את כל המידע, לוקחים את כל מה שמצאנו, לתוך טבלה אחת מאוד מאורגנת, שזה עוזר לסטודנטים גם להתארגן ולהבין את החומר שהם קראו. ואז אנחנו עוברים לחלק של הכתיבה. והחלק של הכתיבה נעשה עם ChatGPT. עכשיו, סטודנטים חושבים שאוקיי, אנחנו הולכים לעבוד עם AI וליצור משהו עם צ'אט, עכשיו החיים שלנו יהיו מאוד פשוטים וקלים. לא, לא, לא. אנחנו מבקשים מהם, אם אתם רוצים ליצור טקסט, קודם כל אתם צריכים שיהיה לכם את הפרומט הנכון. מאיפה הפרומט הזה מגיע? הפרומט מגיע מתוך הטבלה שהם בעצמם יצרו. ומהר מאוד הסטודנטים מבינים שאם הם לא כתבו את כל המידע פה בצורה מדויקת, יצא להם טקסט שלא עונה על מה שאנחנו מבקשים. אז הם מכניסים את המידע, יוצא להם טקסט, שאולי נראה, שנראה אולי בערך ככה, זה הטקסט שאני קיבלתי,
ואז אנחנו לא עוצרים כאן. אם אנחנו רוצים ללמוד את הסטודנטים שלנו לחשוב בצורה ביקורתית, אנחנו אומרים להם, תחזרו על הטקסט שאתם יצרתם, ותבדקו שזה באמת עונה על כל מה שביקשנו. האם יש פה כותרת? לא. האם יש פה בעיה? כן, דווקא כן, בטקסט שלי יש את הבעיה ויש את ההוכחות. האם יש פה איזושהי התייחסות לפתרונות שקיימים עכשיו ולמה הם לא טובים? לא, זה חסר. האם יש הצעה לפתרון? כן. האם מסופר מה היתרונות? לא. אוקיי, אז יצא שהטקסט שאולי בהתחלה חשבתי, וואו, איזה טקסט מעולה, יצרתי משהו שאני יכולה פשוט להגיש וזהו, וללכת הביתה. לא, הסטודנטים בודקים, רואים שהם צריכים עוד לעבוד עם הטקסט, ויש פה דברים שחסרים. אז מפה אנחנו עוברים לטקסט 2. מה יש לנו בטקסט 2? הם מעתיקים את הטקסט הראשון, וכל מה שהם סימנו פה שלא, או שלא מספיק, או שחסר, הם חייבים להשלים ולסמן את זה בכחול, כדי שאנחנו, שהם יבינו ושגם אנחנו נראה מה הם הוסיפו פה. אז הוספתי את כל החומר הביבליוגרפי, והוספתי את הפתרונות הקודמים, והוספתי את ה-future directions, אוקיי? אז עכשיו יש לנו טקסט עם כל מה שצריך, אבל לא נראה כל כך יפה, טיפה מבולגנת, לא כל כך נעים לקרוא טקסט כזה. ובסוף, וגם הכנסתי דברים, איך אני יודעת שהדברים האלה כתובים בצורה נכונה, אנחנו אומרים להם, טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לטקסט 3. טקסט 3 זה כאילו הטקסט הסופי. תעשו את התיקונים האחרונים, אפילו תחזירו את זה לצ'אט, ותגידו לצ'אט לתקן את מה שאתם הוספתם. ואנחנו אומרים לסטודנטים שאנחנו לא אוהבים שהטקסט כתוב בצורה ממוספרת כזאת, אז תאחדו קצת, תוסיפו איזשהו משפטי קישור. תוסיפו ותתקנו את מה שיש. ומה שהם מוסיפים ומתקנים בשלב הזה, מסומן בבולד. ואז זה הטקסט הסופי. ומה אנחנו עושים כשאנחנו בודקים וכשאנחנו צריכים לתת ציון על הטקסטים האלו? אז על מה אנחנו מתמקדים? אנחנו מתמקדים הרבה על הטבלה הזאת. בשבילנו הטבלה הזאת מאוד חשובה, אוקיי? כי הסטודנטים יוצרים טקסט, והם באמת חושבים, אם צ'אט יצר את זה, אז כנראה צ'אט יודע יותר ממני, וכנראה הטקסט מושלם. לא, לא, לא. על טבלה כזאת, הטבלה הזאת זה פשוט יכולת לנתח את מה שהם כתבו, הם מקבלים הרבה ניקוד, ועל הטקסט האחרון, כאילו הטקסט 3, שזה כאילו הטקסט הסופי, הם גם מקבלים ניקוד. מה יוצא לנו מכל הפרומפטס ומכל הכתיבה הזאת? אני חושבת שיוצא לנו שהסטודנטים שלנו הם כותבים עם צ'אט, אבל הם מהר מאוד מבינים שאם הם לא עושים את העבודה, אם הם, מי שלא משקיע, סליחה שאני מעלה את זה מהר, אבל מי שלא משקיע ב-consolidating information, מי שלא משקיע פה, בסוף יצא לו הרבה יותר עבודה כשהוא יצטרך לתקן. ואנחנו באמת רואים תהליך שבו בתחילת הסמסטר הסטודנטים כותבים פה איזה שני משפטים, ואז כשהם מבינים שהם סך הכל פוגעים בעצמם, כי מה זה אומר אם הם לא כותבים שם הרבה? זה אומר שכל מה שמסומן פה זה לא no, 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 והם צריכים לחזור ולהוסיף. בסוף יש לי סטודנטים שאומרים, תקשיבי, כאילו כתבתי את ה-consolidating information, הכנסתי את זה לצ'אט, וזה יצא ממש טוב, אין לי מה לתקן. ולפעמים הם ממש צודקים, אולי יש משהו להוסיף. אבל הם עשו את רוב העבודה, גם מבלי כל כך לשים לב לזה. יוצא שאנחנו יכולים באמת להתמקד
על התוכן, ויוצא שהסטודנטים קוראים וכותבים בצורה הרבה יותר ביקורתית ממה שהם עשו בעבר. ואני שוב רוצה, ואני רק רוצה לציין שהכתיבה הזאת שהם עושים זה חלק שנמצא בתוך כל סנריו. עכשיו סנריו יכול להיות 5 שיעורים, יש את השלב של איסוף המידע, יש את השלב של תרגול, יש את השלב של הכתיבה, ויש בסוף את השלב של הרעיון. ומה שניסינו להראות היום זה שאנחנו מנסים לשלב את ה-AI בכל אחד מהשלבים, בחיפוש המידע, שזה עם קונסנסוס, סליחה, בתרגול החומר שהם מוצאים, שזה עם יומי, שיומי עובר איתם על הקטעים ולא נותן להם לצאת עד שהם לא נותנים את כל התשובות. אז החלק של הכתיבה עם צ'אט שבו הם צריכים לנתח את מה שהם מצאו, ובסוף בתרגול שלהם, התרגול שלהם בדיבור זה עוד פעם עם יומי, שמתרגלים עוד פעם את מה ש... את כל החומר שהם מצאו, שהם יכולים לתרגל את זה גם בדיבור. כאילו ביומי יש מיקרופון, ואם אתה מדבר, אז זה מקליט את מה שאתה מדבר, והיומי מגיב. וסטודנטים שבאמת עושים את כל החלקים האלו, הם מתקדמים ממש ממש יפה. ומה שאני הכי אוהבת, זה בסוף הסמסטר, כשסטודנט אומר, אני הולך להשתמש בזה גם בקורסים אחרים. אני הולך להשתמש בזה בפרויקט סוף שאני צריך להציג בשנה הבאה. אנחנו רוצים שהסטודנטים ייקחו את זה גם מחוץ לשיעורים שלנו, או אפילו סטודנטים שאומרים, אני הולך להשתמש בכל הביטויים, בכל המחקר, בכל מה שעשינו, לאקסלרטור שיש לנו במכללה, לסטארט-אפים שהם רוצים ללכת להתמחות בהם. אז תודה רבה לכולם, ואנחנו פה לשאלות ולהבהרות וכל מיני דברים שאתם רוצים לשאול. תודה רבה לחנה ולדניאל, באמת היה מאוד מעניין, אני חושבת שיש הרבה מה ללמוד מהמקרה הזה. עכשיו אנחנו נעבור לחלק שהוא קצת יותר פתוח, אתם מוזמנים להעלות שאלות, תובנות, משהו שאתם רוצים להתייעץ עליו. יומי והבוט השני זה משהו שהוא מוכן שאפשר להשתמש, או זה משהו שאנחנו צריכים לייצר? זה בפלטפורמה של POE, אני... ממליץ ממש בחום ללכת לפה ולשחק איתו, וזה מאפשר בנייה של בוטים כאלה. כמובן, אני מוכן, אם את רוצה לשתף אותך, להביא לך את הלינקים של הכלים האלה. נשמח. כן, כן, אבל בסדר, זה היה ביחד בטח עם המצגת והכל, אני אשמח מאוד. אפשר לעשות עוד הרבה דברים עם פה היום גם, שפשוט... לשון בחוץ השנה, לא הצלחתי להגיע, אבל זה דבר, אחד הדברים הכי פשוטים שאפשר לעשות. ותוכלי לראות גם את הפרומט ומה הכנסנו והכל. זה פה, בינתיים זה הכלי. יש עוד כלים של בוטים, זה הכי פשוט בינתיים, והכי בחינם גם בינתיים. שאני מכיר, לפחות. אפשר לשאול? כן. כן. כן, כמובן. כן, כן, רציתי לשאול שאלה את שניכם, עד כמה כלי AI שאתם מראים משפרים באופן כללי את רמת ידיעת האנגלית אצל סטודנטים? כי אם נניח הכלים הללו משפרים באופן משמעותי את רמת ידיעת האנגלית, אז אולי בכלים דומים אפשר להשתמש גם בהוראת אנגלית, למשל בבית ספר ובתיכון. אני חושב שזה מאפשר פרסונליזציה של הוראת למידה והוראת שפות. זה מה שחסר באופן כללי בעולם, כשמדובר על הוראת שפות, למידת שפות, כל אחד בא עם הרמה שלו, למרות שנגיד כולם מקבלים איזשהו ציון במבחן, בבגרות או במבחנים האלה, אבל אנחנו יודעים שכל אחד בא עם interlanguage משלו, וזה מה שמאפשר, אני חושב, שכל אחד לסגור את הפער הזה, שאיפה אני מתקשה. זאת אומרת, יכול להיות שאין לי בעיה עם קריאה,
אז הכל הולך חלק עם יומי. יכול להיות שעוד מישהו צריך 3 שעות עם יומי. יש לי סטודנט אחד, נפגשתי איתה היום בבוקר, על השימוש הנכון בסימולטור השני של הרעיון, שהסתבר שהיא מדפיסה את התשובות, היא צריכה לדבר, ואני אומר, את צריכה לדבר, אז תשתמשי בזה יותר בדיבור. אז זה מה שאני חושב, זה הקסם מבחינתי בהרצאות ב-AI. וכן, הרמות לדעתי, כן. אפשר לשאול? יש לי שאלה. בדיבור ביומי, האם כאשר הסטודנט מדבר, האם הוא נותן לו משוב על ה-pronunciation, האם הוא נותן לו משוב רק על התוכן, שזה מתאים לידע שהוא אמור שיהיה לו, האם באיזה רמה הוא נותן לו משוב על הדיבור? כן, אז בינתיים, הגרסה שלנו בינתיים זה התוכן, כמובן אם השפה לא מספיק טובה, אז בטח ישאל שאלות כמו בעולם האמיתי. אם מישהו מספיק מתבלבל עם השפה, אז הוא לא יבין, אני חושב למרות ש-AI הם די טובים בזה. עוד לא הגענו לעניינים של pronunciation וכל, גם עובדים על זה אני חושב, וזה עוד לא מדויק. מה שכן מבחינת, נגיד לא אקסנט, אבל נגיד pronunciation, אם משתמשים במיקרופון ולא מבינים אותך, אז זה משוב די טוב, זה משוב אמיתי. אבל לתת פידבק ככה, לא, בינתיים לא. אבל זה כמובן, זה משהו שאנחנו שואפים לו, לעתיד. כן. שאלות נוספות. דניאל, איזה אתגרים אתם, זה חלק מהמטרה של הדיון הזה, זה גם לראות איך אפשר כקהילה לחשוב על פתרונות ויוזמות. אז איזה אתגרים אתם מוצאים בפתרון הזה? ואולי כאן יכולים להיות רעיונות שיכולים לקדם את זה. ועוד שאלה משלימה לזה, מה רמת האמינות של המידע שאתם מקבלים? האם אתם יכולים ליצור, אתם יכולים לסמוך על זה, או זה דורש איזושהי בדיקה שלכם מעמיקה גם לאחר התוצרים שמפיקים הסטודנטים? יש לכם איזשהו תהליך של מעקב או... אני אענה על השאלה השנייה, וכאן את בינתיים תחשבי על השאלה הראשונה, זה בסדר? אז זהו, אז כל השנה זה היה ניסיון אחד. זה אנחנו, כאילו, בשמיני באוקטובר בערך התחלנו לבנות, לחשוב מה אנחנו הולכים לעשות עם זה, מה זה לא להגיע לשיעור אנגלית בכלל ובכל זאת לעבור, שאנחנו עברנו ל-PBL וסימולציות והכל, זה לא אנסינים, אז הבנו שיש פה את האתגר הזה, ועכשיו אנחנו מתחילים להסתכל קצת אחורה, אנחנו ביקשנו גם רשות מהסטודנטים, נחתום על הסכמה, להסתכל, באמת להסתכל על כל הטרנסקריפטס של מה שהם הפיקו, כי אנחנו באמת לא יודעים. זה הכל בינתיים, זה ממש סיפורים שמספרים לנו שכן, זה עזר, זה לא עזר, לפעמים אני שואל, מה עשית? כי אני רואה שהצלחת מאוד, השתמשתם ביומי, אולי רצו שנשמע את זה, אנחנו לא יודעים. אז באמת יש לנו את כל הטרנסקריפטס, את רובם לפחות אלה שתרחו לכתוב אם זה היה אחד הדרישות, ואנחנו מקווים שנוכל באמת להגיד, כאילו מבחינת, כאילו מדעית יותר, באמת מה קרה בשנה הזאת עם הכלים, ולהמשיך ולבדוק. חנה, אתגרים. אתגרים. אז האתגר שלנו, אחד מהאתגרים, ששוב, אתגר זה משהו שאין לנו, שאנחנו עובדים על פתרון, הסטודנטים שלנו, מי שעבר שני קורסים, או מי שמגיע לסוף הקורס הראשון, מתחיל להבין איך לעבוד עם צ'אט, ולבנות דברים אני אגיד, הם בונים טקסטים מאוד מאוד טובים, ומאוד מאוד משוכללים, אבל לפעמים הטקסט, לפעמים הם צריכים עדיין להבין שהם צריכים להבין את מה שהם כותבים. אני אגיד את זה כך. הם מתחילים להשתמש באוצר מילים מאוד מאוד גבוה, שאני צריכה לעצור אותם ולהגיד להם, אפילו שזה צ'אט, לא לכתוב דברים שאתם לא מבינים. אתה כתבת כאן, כאילו,
משהו מאוד מאוד מסובך. האם אתה מבין את זה? ולכן לפעמים אנחנו רואים איזשהו פער בין מה שהם יוצרים בצ'אט לבין מה שהם עושים, לבין האספקט שלהם ברעיון. ואנחנו מתלבטים מה לעשות עם זה. כאילו, סטודנט שכותב טקסט מושלם, אבל מגיע לרעיון ולא יכול להגיד, לא יכול לדבר את מה ש... את החומר, לא יכול לענות על שאלות. יש לנו פה איזשהו עניין שאנחנו צריכים לתקן. ואני אומרת לסטודנטים שלי, כאילו, באופן מאוד ברור, מה אתה עושה בעבודה? אתה תגיש דוח ולא תדע איך לדבר על זה מול המנהל שלך? כאילו, זה לא מסתיים כאן. כאילו, הכתיבה מובילה לדיבור. אל תכתוב משהו שאתה לא מבין בעצמך. אבל זה סוג של הסתכלות שאנחנו מנסים להנחיל להם, ואנחנו עוד לא מצליחים, ואנחנו גם עוד לא יודעים איך בדיוק לתפוס את זה. אז זה באמת אתגר מאוד חשוב. בינתיים אני אגיד שבסמסטר שעבר למשל, הציון הסופי היה 50% על היצירת טקסט עם ChatGPT, ו-50% על הרעיון, ויצא שסטודנטים קיבלו ציונים יותר טובים ממה שבאמת מגיע להם. והסמסטר שינינו את זה, אני חושבת ל-30% על יצירת הטקסט ו-70% על הרעיון הסופי. וגם שהסטודנטים יבינו שאיך שאתה כותב זה לא איך שאתה מדבר. אתה לא יכול לעמוד ולהקריא את הטקסט שלך, כי אף אחד לא יבין את זה, זה פשוט לא הולך. אז הם עדיין צריכים, הם צריכים לעבור את התהליך הזה, ואנחנו צריכים להבין איך לעזור להם לעבור את התהליך הזה. מה שכן, זה אנחנו יודעים בעולם האמיתי, נגיד אם באים אליי כמורה פרטי מהתעשייה, הם לא שואלים אותי איך אני אפיק טקסטים, אף אחד לא שואל אותי. אומרים, יש לי גישה, אני צריך לדבר, יש לי גישה עם משקיע וכו'. אז אנחנו יודעים שזה הצורך האמיתי, זה ה-added value שלנו בתור מורים, ולכן באמת באמת המבחן זה אם הם יכולים באמת באינטראקציה לדבר על ההצעה. עכשיו עוד איזה משהו שקורה עם מה שחנה אומרת על רמת השפה, זה שהם מכינים את כל השאלות עם הרמה הזאת. אז אני אומר, רגע, אתם מבינים, אתם יכולים בכלל לבטא את המילים האלה, כי יש לנו מה שנקרא progress check לפני זה, שהיא הכנה לרעיון. אז לא, אז אמרתי, אוקיי, אז אתם כולם מכירים את הפרומט, explain it to me like a 12-year-old, like a 13-year-old, like a 14-year-old, אפשר גם לעשות את זה עם רמות של אנגלית, ואז הם בעצם כן יכולים לתפוס, להבין, ללמוד, ואז לדבר, וזה באמת, אני חושב, המטרה העיקרית שלנו. אבל זה אתגר, כמו שחנה אומרת. הם צריכים להבין ש-AI לא פותר להם את כל הבעיות. כאילו, AI זה אחד מהמכשירים שעוזר להם ללמוד, אבל זה שיש להם AI זה לא אומר שהם פתאום יודעים אנגלית עכשיו. אפילו שקשה לנו לפעמים להגיד את זה לסטודנטים, אבל לא, אתה צריך להגיד דברים שאתה יודע. ואז הם גם פתאום מבינים שהם צריכים לעבוד יותר קשה, שזה לא רע. שאלת המשך, אם אני רואה שאין שאלות נוספות, על מה זה עונה בעצם ב-CFR? זה עונה על כל הדרישות, או שזה בעצם עצרתם, או שבעצם יצר כרגע, או עונה באופן חלקי כרגע? היום אנחנו עובדים על, אוקיי, מבחינת reception, אז יש את reception, זה הקריאה והווידאוים שגם רואים, יש את הפרודקשן של הטקסט הזה, יש אינטראקשן שזה ה-back and forth של הרעיון, וגם יש גם את מדיאשן, שבמדיאשן כמובן שלוקחים, צריכים לקחת את החומר מהאבסטרקטים האלה ולעשות להם re-use לטובת שימוש בפרופוזל, זה שימוש קלאסי של מדיאשן, אז מנסים לגעת בכולם. אני חושב שה-CFR גם צריך לחשוב קצת אולי לתדכן. כי אני חושב שהשימוש ב-AI זה אחד, זה פשוט זה סקיל. אנחנו יודעים את זה, אז איך להשתמש בזה כמו שצריך. אני יכולה להציע שברגע שסטודנט, אני ראיתי שהכתיבה נעשית בשלבים. אולי אפשר לחשוב על אופציה שגם הדיבור, הקלטה של הדיבור או
קבצי קול כאלה שהם יהיו שותפים באיזושהי פלטפורמה, שמרצה יוכל לשמוע אותו, הוא ישמע את עצמו מדבר, גם להכין את עצמך לדבר על כל נושא, על כל חלק מהפרויקט הוא תהליך. כי גם כשאתה צריך להקליט את עצמך, זה לוקח כמה וכמה הקלטות עד שאתה אומר את זה נכון, ועד שאתה מבסוט עם מה שאתה אומר. אז אולי אפשר לשקול שבתוך כדי התהליך הוא צריך גם להקליט את עצמו ולצרף קובץ קול של עצמו, או לפחות שהוא יוכל לדבר את זה, להגיד את הדברים, ולא רק לכתוב אותם. סתם כנקודה למחשבה. לא, זה יפה, אנחנו עושים את זה עכשיו לייב, כי אנחנו מבינים שזה צורך הזה. באמת, אז כמו שהזכרת על היכולות האחרות של AI, אם הייתה באמת אפשרות אז אנחנו שואפים לזה, זה מצוין. זה בדיוק ה-missing piece גם, כי אנחנו עושים את זה live, לפעמים זה מתפספס, לפעמים לא מוכנים, וזהו, זו הייתה ההזדמנות שלך to practice. אם הייתה אפשרות לקבל יותר פידבק, אני חושב שזה... זה נכון. זה נכון מאוד. שאלות נוספות. טוב, אז אנחנו נסיים. תודה רבה. תודה רבה לדניאל, תודה רבה לחנה. ומקווה שככה יצאתם עם תובנות. שלכם ממשיכים טוב. תודה רבה, היה מעט. תודה רבה.